שוב ערב טוב, שוב שלום. אני באתי להבהיר משהו, האמת שני דברים. האוזן הזו זה הצד שלה עם 16. האוזן הזו זה הצד שלה עם 16, הוא לא שומע טוב. אולי לא הבנתי את השאלה. אני באתי להחליף את נתניהו, לא לשבת איתו. שלא יהיו טעויות. אני באתי להחליף את נתניהו ולא לשבת תחת נתניהו. זו העמדה של כחול לבן, זה הכיוון של כחול לבן, זה מה שיקרה. נראה לי שזה היה ברור. לא תהיה יותר שאלות כי אני לא שומע טוב. תודה רבה לכם, המשך ערב מוצלח.